לפני כשנה וחצי, איציק אחי הגדול נפטר מסרטן מסוג ליאוסרקומה, סרטן ברקמת שריר, לאחר מאבק ארוך של מעל לשנתיים. איציק גילה על הסרטן שהוא כבר בשלב הרביעי שלו, השלב בו נשלחו גרורות מרגלו לריאותיו. אני שבאותם ימים טיילתי את הטיול הגדול של אחרי הצבא, חזרתי מברזיל כדי להיות לצידו בכל הטיפולים. לאורך כל המאבק ליוויתי אותו ותמכתי בו בכל דבר. העובדה ששנינו החיים לא השפיע מעולם על טיב הקשר בינינו או על אחוות האחים שחלקנו אנו. העיסוק הבלתי פוסק במחלה נוראית כל כך, שמקורה לא נתגלה מעולם, בגיל 25 הצעיר כל כך, גרם לי לחשוב על השוני בגנטיקה שלנו. לא יכולתי שלא לשאול ולתהות האם ידיעת זהות התורם הייתה מאפשרת לדעת משהו על הסרטן הזה מבעוד מועד, ולזהות אם איציק היה בקבוצת סיכון. אם הייתה לנו עוד אינפורמציה על המשך חייו של התורם לאחר מותו, לאחר מתן התרומה והמצב הרפואי שלו, אולי היה אפשר לגלות את הסרטן של הכי מוקדם יותר, ואולי היה אפשר להציל אותו. היום, כמעט 20 שנה אחרי שנודע לי שאני ילד שנוצר מתרומת זרע, ואחרי האובדן והשכול הרב שחוויתי בחיי, אני חושב המון על השורשים שלי, על הזהות שלי. הייתי רוצה לדעת מי אני מבחינה משפחתית ומבחינה גנטית. בכל השנים בהן גדלתי ללא אבא, לא דמיינתי לרגע שהתורם ימלא את הבור העצום שהשאיר המוות של אבא שלי בעודי בן 7.5. אך המחשבה הזו, שיש כנראה עוד אדם בעולם החולק את אותו מטען גנטי כמו שלי, לא יצאה לי מהראש מעולם. היא מלווה אותי בכל יום. כל פעם שאני רואה גבר בסביבות גיל 50, בלונדיני, עיניים חומות, גובה 1.80 מטר ממוצא רוסי, אני תוהה, אולי זה הוא. וזאת לא המחשבה היחידה שעוברת לי בראש. כשאני פוגש אנשים שונים בגילי, עם דמיון חלקי בינינו, אני שואל את עצמי, אולי יש בינינו קשר גנטי? האם הבחורה אליה ניגשתי בבר כי מצא חן בעיניי היא האחאית שלי? האם אותו בחור שהחלפתי מתחת לאלונקה בצבא הוא האחאי שלי? כולנו הרי יודעים שכל ישראל אחים. לי נראה שכל ישראל החיים. ולא חסרים סיפורי זוועה מן העולם, ממדינות גדולות יותר ממדינת ישראל, בהם נפגשו אחים למחצה, התאהבו, התחתנו, ואף הביאו ילדים לעולם. אני שואל את עצמי, האם יכול להיות שגם אני, כמו אחי, אחלה בגיל צעיר במחלה זו או אחרת, מחלה שיש סיכוי, אפילו אם זה הסיכוי הקטן ביותר, שהייתי יכול למנוע או לטפל בהקדם, לו ידעתי את זהות התורם. אז היום אני כאן, להציג בפניכם את הצד שלי, הצד שלא נשמע הרבה. הצד של הילד, ילד שנולד למשפחה קונבנציונלית, הטרוסקסואלית, כזאת שיש בה אבא ויש בה אמא, שפשוט רוצה לדעת מה הם השורשים שלו, רוצה לדעת מי הוא. ילד שלא רוצה לחיות בחוסר ודאות ובחרדה מתמדת. אני רוצה לדעת מי אני, וחלק מזה זה לדעת מאיפה באתי. מה אנחנו ללא השורשים שלנו? המדינה הזאת והכנסת הזאת קמו על שורשי העם היהודי שידע וזכר את שורשיו גם ב2000 שנות גלות עד לקבלת עצמאותו. אבל את העצמאות שלי לא אוכל לקבל כל עוד אין חוק שמאפשר זאת. העצמאות שלי נשללת ממני בגלל אטימות מצד המדינה שלי. את השורשים שלי אני לא יכול למצוא באופן מוחלט. חלק מהפאזל שמרכיב את האישיות שלי אינו שלם. בעוד שבמדינות אחרות בעולם המערבי שינו את החקיקה בתחום, מדינת ישראל נשארת מאחור. בשוודיה לדוגמה, החוק לביטול אנונימיות התורם ופתיחת מאגר גנטי עבר כבר לפני כ-30 שנה. החוק בשוודיה מושתת על העיקרון ששום אינטרס אינו יכול להיות בעל עוצמה מספיקה לשלול מאדם השואף לידע הבסיסי ביותר על זהותו את הידע הזה. רק מעט מאוד זכויות הן בסיסיות יותר מהזכות של אדם להכיר את מולידו. הידיעה על הפער העצום בין החקיקה כאן לבין החקיקה בשוודיה גורמת לי להרגיש שקוף במדינה שלי. וזאת הרי לא רק זהות התורם שאינה ידועה, אלא גם זהות האחאים. אין טיפת מידע לגביהם. אין אפשרות לדעת מי הם האחאים שלי, כמה אחאים יש לי והיכן הם נמצאים. אני לא יכול לתאר לכם במילים את ההתרגשות שבמציאת החיים. זו תחושה שלא דומה לשום דבר שחוויתי מעולם. לאחר שיחת היכרות בינינו, התברר שהם גרים במרחק של 15 קילומטרים ממני. יש לנו חברים משותפים, אנחנו מבלים באותם מקומות. יכול להיות שנתקלתי בהם בעבר בלי לדעת בכלל. אני, אזרח שומר חוק, משלם מיסים, ששירת את המדינה שלו 3 שנים בשירות קרבי, ועד היום מגיע בכל קריאה למילואים, מרגיש שהמדינה שלי לא יודעת לתת לי את הזכויות הבסיסיות להן אני זכאי. הזכות לדעת מי אני ומאיפה באתי. הזכות להפסיק לטעות בערפל שמכסה את העבר, בכדי שאוכל ללכת קדימה, ללא חוסר ודאות, בביטחון ובכבוד. אני כאן לומר לכם שזכויותיו של ילד בתרומת זרע,
שוות לזכויות של ילד מאומץ, שוות לזכויות של כל ילד בישראל. תודה רבה.